אבל שנה הזאת מחר בשנה מעוברת, אז יש לנו מסעי לבד בפני עצמה. אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון. ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי אדוני ולמסעיהם למוצאיהם. ויסעו מרע מסס בחודש הראשון בחמישה עשרים לחודש הראשון מאחורת הפסח. יצאו בני ישראל ביד רמה ועיני כל מצרים. ומצרים מקברים את אשר יקע אדוני בהם כל בכור ובלוהם עשה אדוני שפטים. ויסעו בני ישראל מרע מסס ויחנו בסוכות. ויסעו מסוכות ויחנו ואיתם אשר בקצה המדבר. ויסעו מאיתם וישב על פי החירות אשר על פני בעל צפון. ויחנו לפני מגדול. ויסעו בני החירות ויעברו בתוך הים המדבר. מה זה כל זה? ציין לנו מבית מסעות שהיה לעם ישראל. תגידו לי רבותיי, את מי זה מעניין? מה אתה עכשיו מספר לי איפה הם היו? מה זה בא ללמד? תורה זה לשון הוראה. אלה רבותיי צריכים לדעת יסוד גדול בחיים שלנו. דבר ראשון, רש"י אומר שכאן זה מראה לעם ישראל את האהבה של הקדוש ברוך הוא עליהם. אהבתי אתכם, אמר אדוני. כמה אדם צריך להכיר בדבר הזה, רבותיי, שהשם אוהב אותך. השם אוהב אותך, השם אוהב אותנו. שאדם יבין שאהבת השם גדולה אליו, אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו, חמלה גדולה ותרחם עלת עלינו. תראו איך אנחנו מתפעלים לפני קריאת שמע, גם בבוקר, גם בלילה. אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו, חמלה גדולה ותרחם עלתנו, אבינו מקלו בבור שמך הגדול, בבור אבותנו שובת חובך, ותלבדם חוקי חיים. תראו, ברוך אתה השם הבוחר בעמו ישראל, באהבה. אז בהתחלה זו הייתה אהבה של השם אלינו. עכשיו מה אנחנו מחזירים לו אהבה? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ואהבת את השם אלוהיך. אתה אוהב אותי? אני אוהב אותך. מה לך פנים חזרה? לא להיות חרבת. הוא מחייך אליך ואתה... היי! איך כתוב שם? יאיר השם פניו איתנו. הוא מאיר לך פנים, תאיר לו פנים חזרה. יאיר השם פניו אליך ויחונקה. תאיר לו פנים חזרה. לא להיות רק מקבלים. לדעת להיות מחזירי שפע. מקבל, תן. הרשע יודע רק לקבל. הרשעים בחייהם כרואים מתים. צדיקים אפילו במיטתם קוראים חיים. מה ההבדל בין חי למת? מי יודע? חי זה אחד שנותן מעצמו. מת יכול רק לקבל. שימו לב איך נקרא חסד שעושים עם המתים. ועשית עימדי חסד ואמת. אומר רש"י שם בפרשת ויחי אצל יעקב אבינו. ועשית עימדי חסד ואמת, כל חסד שעושים עם המתים קרוי חסד של אמת. תראו לך, מכוניות של חברה קדישה, חסד של אמת. מה זה חסד של אמת? אומר רש"י, למה זה חסד של אמת? כל חסד שאדם עושה עם חברו, הוא מצפה לקבל גמול. אתה יודע, אחי, יד לוחצת יד, היום אני עוזר לו, מחר אני עוזר לו, הוא יעזור לי. למת, היום אתה עוזר לו, ומחר? זאת השם, מי מיד חיית המתים אחר? יהיה לך ישועה גדולה, אבל אל תצפה. זה חסד אמיתי. אני לא מצפה לגמול. רשעים בחייהם כרואים מתים. צדיקים אפילו במותם כרואים חיים. הוא כל הזמן משפיע. הצדיק משפיע. נותן מעצמו. הצדיק זה אחד שמתדמה לקונו. והקדוש ברוך הוא מה הוא? משפיע. מקבל, חס ושלום, אף אחד לא יכול לתת לו כלום. הוא לא בעל חיסרון. נותן ונותן ונותן. לווה רשע ולא ישלם. הרשע לוקח הלוואה, אפילו הלוואה, שזה לא שלו, הוא לא מחזיר. שבוע שעבר פגשתי מישהו. הרב, וואי, אבא שלי מתרסק, מה קרה? דודים. דודים, מצד האמא, זאת אומרת, הגיסים שלו. לקחו כסף ממנו, זה 200, זה 300 אלף, כולם כופרים בכל, לא רוצים שלם. אמרו לו בהתחלה חכה שיהיה ירושה, שהגיע ירושה, לפתח להם העיניים, לא רוצים להחזיר לך. לא חייבים לך. ולווה רשע ולא ישלם. בוא הנה, בן אדם נתן לך כסף, עזר לך, רשע שכמוך. רשע, פרא אדם, הוא עזר לך, הוא הוציא מכיסו ונתן לך. שנים הכסף שוכב אצלך. תחזיר לו את זה, זה לא שלך. גזלן! איך מי רואה אותך בכלל? לווה רשע ולא ישלם. וצדיק חונן ונותן. אדם שעושה חסד, זה אדם משפיע. הוא נקרא זכר. אדם שיודע רק לקבל, הוא נקרא בגדר נקבה. רשעים אפילו בחייהם כרואים מתים. שימו לב, איך נקרא ים המלח? מי שיודע מה הכינוי שלו? ים המוות.
למה ים המוות? כולם מיד יענו לי, מה זאת אומרת? ים המוות. פעם היה מישהו בים המלח, עומד עם חכה. מישהו בא אליו ואומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה? הוא לא דג דגים. הוא לא דגים, יש בו דג מרוח. לא! מה, אתה רציני? כן, מה? תפסת? אומר לו, בטח. תגלה לי את הסוד. ככה מגלים סוד, תביא מהדור, אני אגלה לך את הסוד. באמת? כן, תן לו $100. אמר לו, אתה הדג היום הראשון שתפסתי. אתה הדג הראשון שתפסתי היום. אני מחכה לדג הבא. ים המלח אין דגים. ים המלח זה ים המוות. לא יש, אין שם כלום. שום חיים לא ייתכנו שם. השריפה של המלח שם לא ייתכן. גופרית ומלח שריפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח, ולא יעלה בה כל עשר. זו תוצאה של סדום ועמורה. עוד פעם. ים המלח נקרא ים המוות לא בגלל זה. גם זה סיבה, אבל הסיבה האמיתית. ים המלח רבותיי מקבל מים מהכינרת מכולם. ולמי הוא נותן? לאף אחד. מי שלא נותן נקרא מת. ים, כינרת, כולם קוראים מים חיים, הם חיים כי הם נותנים מעצמם. תמיד כל הנחלים הולכים לים. כולם נותנים. ים המלח תקוע. מקבל ולא נותן, נקרא ים המוות. חי נקרא אחד שמשפיע, מת נקרא אחד שיודע רק לקבל, חסד של המת. זאת אומרת רבותיי, אני אמור לדעת כמה השם הוא טוב, הוא משפיע לי. בוא'נה, מה איתי? איך אני ריבונו של עולם? איך אומר דוד המלך? מאשיב לאדוני כל תגמולוי עליי. בוא'נה, מה אני יכול להחזיר לך ריבונו של עולם? כל תגמולוי, כל מה שיש לי בעולם שאני צריך, כל החסרונות שלי הוא ממלא אותן. אם זה אוכל, אם זה פרנסה, אם זה בריאות, אם זה ילדים, אם זה... מה לא? בואי נע, כמה אני חייב לך, ריבונו של עולם? כמה אלוקיי טובות גמלתני? כמה אני חייב לך? הודע אדוני מאוד בפי ובתוך רבים העללנו. כמה אני צריך להודות, לשבח, לפאר, לעלה ולקלס למי שאמר והיה העולם? הרי אילו פינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כמון גלף, זוותנו שבח כמחבר הקיע. איננו מהירות קשה... אין, אנחנו מספיקים להודות על אחת. כל זה, אפילו על חסד אחד אתה לא יכול להודות. כי זה לא מספיק. אז מה? לחתום ולשתום את הפה. תראה כמה השם אוהב אותך. הוא סופר את המסעות, אומר רשי, ואומר לך, כמו אבא שהיה עם הבן שלו בדרך, אומר לו, בני, כאן חששת בראשך, אתה זוכר? פה בא לך הכלב, פה בא לך הדוב והצלתי אותך, פה מבית מסעות, ודיברת בם. תדבר על זה, אח שלי. תזכור כמה השם הציל אותך. תזכור כמה השם אוהב אותך, והשם אומר לך את זה כדי שתזכור כמה חסדים עשה איתנו השם ידברך. כמה חסדים עושה איתנו השם יתברך. רגע, גם שאנחנו לא יודעים. הגמרא אומרת במסכת נידה על הפסוק, לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו. הבה וננתח את הפסוק, אחים יקרים. לעושה נפלאות גדולות לבדו? מה לבד? השם עושה את הנפלאות לבד? מה, אף אחד לא עוזר לו? תגיד, אתה רציני? זה פסוק זה? מה זה לבדו? בטח לבדו. למה מי שיכול לעזור לשם? תגיד לי, השם ברא את העולם לבד? אוי ואבוי, השאלה כזו צריך לתת לך שתי סתירות. מה זה, מה אתה מדבר שם? תגיד לי, בר מינה, מה אתה מדבר על שם אחד או שמו אחד? אחד, יחיד ומיוחד. הוא אחד, הוא יחיד ומיוחד. מה זה מיוחד? אחדות מיוחדת שאין כמותה. שימו לב, מה כתוב פתח אליהו? ריבון העלמין, אנט אוחד ולא, זה לא ולא, זה ולא, כי מדברים בארמית, לא. אנט אוחד ולא בחושבן. מה זה לא בחושבן? אתה אחד ולא בחשבון. מי שיכול להסביר לי מה אתה קורא כל יום פתח אליהו, מה זה ולא בחושבן? אתה אחד ולא לפי החשבון. בחשבון, אחרי אחד יש... שתיים, לפני אחד יש אפס. אצל הקדוש ברוך הוא זה אחד יחיד ומיוחד, זה אחד לא לפי חשבון. לפניו אין ואחריו אין. זה אחד שאין לו המשך, לא אחורה ולא קדימה. אחד יחיד ומיוחד. וואו. הלו, בן אדם. מה זה עושה נפלאות גדולות לבדו? מה זה לבדו? לבדו, בטח לבדו. מה חשבת שעזרה לו העירייה? מי עזר לו? מה? בטח לבדו. מי? מי יכול בכלל? מי יכול לעשות משהו? אומרת הגמרא, לא עושה תנועות גדולות לבדו, אתה יודע מה זה? אין בעל הנס מכיר בניסו. פירושו של דבר, אתה אפילו לא יודע
רק הוא יודע שהיה לך נס היום. יכול להיות אתה, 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 אני, כולנו. היום הלכת, היית בדרך הביתה, היית צריך למות, ואתה אפילו לא יודע שהסכנה הייתה לידך שהיית צריך למות ונשארת חי. אתה אפילו לא יודע להגיד תודה, כי אתה לא יודע מה היה צריך להיות לך. אתם מבינים על מה אני מדבר? לפעמים בן אדם אומר, בוא הנה אח שלי, קלעת מה היה איתך? לא. אתה לא נורמלי. מה, נסעתי, בטח נסעת. אתה עברת עם הפנוע, בדיוק אחרי שעבר, באותו שנייה אחרי, נפל פה משהו, היה צריך למחוץ לך את המוח. לא, לא הרגשתי כלום. אם הוא לא היה מספר, לא היה יודע על זה בחיים. אתה יודע כמה כאלה, אתה לא יודע בחיים שלך מה היה? אתם יודעים, לפעמים כמה כתרוגים יש על האדם בלילה, שלא יקום בבוקר, ובורא העולם פודה אותו, פדעה ומרדת שחת, והוא משאיר אותו חי. הוא לא יודע כמה הוא צריך לרקוד ולהודות לשם. הוא לא היה צריך לקום חצי גוף בר מינן משותק, היה צריך לקום חולה, בר מינן, אשפוזים, צרות, והשם פדה אותו בשנייה אחת. אמרת תודה. יש לנו תלונות, יש לנו. למה? מה פתאום? למה לא הוא יש? אני אמרתי פעם. יש אנשים אומרים, אללה, איזה עולם, אחי. איזה עולם. תאמין לי, איזה עולם. מי זה העולם שאתה מדבר עליו? שאתה מדבר על העולם, אתה מדבר על השם. מי זה עולם? מי זה עולם? זה הגלובוס, זה האדמה, זה העציצים, זה הכיכרות של העירייה, זה המים שנשפחים. שאומר עולם, למי התכוונת? אנשים רואים איזה עולם מחזר. אתה פרא אדם, אתה רשע. אמרת על הקדוש ברוך הוא שהוא מחזר. מה זה עולם מחזר? מי זה העולם? שמישהו יספר לי, אולי נשמע פעם אחת להבין פשט בדבר העמוק הזה. עולם מחזר, מי זה? אין דבר כזה. העולם זה השם. איך קוראים? המקום. המקום ירחם, המקום ינחם. מה זה המקום? זה הקשם. למה קוראים לו המקום? הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. אל תחשוב שהקדוש ברוך הוא צריך את העולם בשביל שיהיה לו מקום. לא, הוא המקום שמחזיק את העולם. כל העולם הוא המקום שמחזיק את העולם. מה זה עולם? לא הגלובוס. כל הגלקסיות וכל מה שאתה מדמיין ולא מדמיין, ובשמיים ממעל גם כל העולמות העליונים. כל שיבת ערכי. הכל כביכול על, על, על כף ידו של מי שאמר. אז אתה צריך לדעת, אם יש לך עסק, אם איזה אבא גדול ונורא, אז אתה אומר לי, עולם מחזר. השם הוא רחמן, אז שאומרים, שמע אחי, איזה עולם, איזה עולם, אז איזה עולם. מה, מה, מה הבעיה שלך? וואלה, תראה, אין צדק. אוי ואבוי. שמע, אנשים, אין צדק. וואלה, באמא שלי אין צדק. מה אמא שלך? יש לך אמא ספר? מה באמא שלך? באמא שלי אין צדק! וואלה תראה, אני מניח תפילין, שומר שבת, וואלה תראה, וואלה חי מהיד לפה, אפילו בית אין לי, אני גר בסחירות. וואלה זה רשע מרושע. כל העבירות שבעולם עושה, תראה, יש לו וילות, טירות, כסף מפה עד אחר כך, הוא נותן צ'ק, הבנק חוזר. תבין על מה אני מדבר איתך? וואלה, מה? מה? איפה הצדק? אני מניח תפילין, מגיע לי יותר ממנו. קודם כל, צריך לדעת ש... אל תקנה בו, אל תקנה בעושה עוולה, אומר דוד המלך בתהילים. אל תקנה. למה? משלם אל שונאיו ולפניו לעבידו. הקדוש ברוך הוא לוקח לו את כל המצוות שעשה, משלם את זה בעולם הזה, כדי שבעולם הבא לעבידו לא יראה פני גן עדן. גיהנם יזרוק אותו. אז תגיד תודה שאתה לא במצב שלו. אבל דבר שני, ידידי, תזכור, אני אשאל אותך שאלה אחרת. האם גם הפוך, כשאתה רואה אחד הרבה יותר צדיק ממך, הרבה יותר צדיק ממך, והוא נמצא עכשיו בר מינן בצרות צרורות, והוא בבית חולים ויש לו מחלות בר מינן ואשתו והילדים, צרות בר מינן, לפעמים אתה שומע אנשים, אתה לא מבין איך הוא חי. מאיפה הכוחות לשרוד? האם גם אז אתה שואל? וואלה, איפה הצדק? אם לא מגיע ככה, מה מגיע? אתה תשאל מה מגיע לך? אתה תשאל למה אתה לא בבית חולים גם? אל דבר, אחי, מה אתה השתגעת? טאצ' ווד! אוי ואבוי, כמה שטות, כמה קשקוש, כמה הבל. איפה המוח שלך מונח, בן אדם? אתה צריך לדעת להגיד תודה למי שאמר והיה עולם. אתה צריך לדעת להגיד תודה, רבותיי, לעושה נפלאות גדולות לבדו. אתם יודעים מה זה לבדו? רק הוא יודע שהיה נס. וזה בפרטי ובכללי. אתם יודעים, היה מלחמת המפרץ הייתה. ירו לפה טילים מעיראק. ישב שם העיראקי עם פיג'אמה.
החזיק בפה שלו נרגילה, עשה בלונים, יושב עם הפיג'אמה, לוחץ כפתורים. נדלק על רמת גן, היה שם הרבה עיראקים, היה שולח להם טילים כל יום דש, מה נשמע? אתם מוכנים עמבה? שולח להם. רבותיי, תקשיבו טוב, אחרי שנגמרה המלחמה 39 טילים על מדינת ישראל, ניסים פילי פלאות, אבל ניסים שאנחנו מכירים, שמו ניסים שאתם לא יודעים. נחמן שי הגיע למושב נחלים. אתם זוכרים את נחמן שי, רק המבוגרים שביניכם, המרגיע הלאומי. תמיד ככה שהיה הזעקה, ואחרי זה היו אומרים, נחש צפע, או כולם, נחש צפע הגיע. רק השם נחש צפע היה גומר עליך. והרעש הזה של הזעקה, אנשים היו השם ירחם. ואחר כך היו אומרים, איך זה היה המילה הבאה? זה היה, שרב כבד, שרב כבד, אז יאללה, שרב, אפשר לרדת. אז הוא היה מרגיע לאומי, כן רבותיי, אפשר לצאת מהחדרי הממד, אפשר לזה, אפשר להוריד את המסכות, אוקיי. רבותיי, אחרי המלחמה, והיא אחרי המלחמה, עשו כנס גדול של התעוררות, להסביר איזה ניסים היה במלחמה, במושב נחלים. הגיע נחמן שי, כיפה לראשו. הוא אומר ככה, רבותיי, בטח אתם שואלים, יש לי כיפה על הראש? אז אתם עונים לעצמכם בגלל הרבנים שנמצאים פה. ובכן, לא שאני לא מזלזל ברבנים חלילה, אני מעריך מאוד, אבל זה לא בגלל הרבנים. זה בגלל הרב הגדול של העולם. כך הוא אומר, הוא. תדעו לכם, מי ששמר על עם ישראל, שומר וישמור, זה רק הוא. ואני אספר לכם נץ שאנשים לא יודעים. תקשיבו טוב רבותיי. אומר, תדעו לכם שבחיפה זה היה, יש צינור גז שעובר מתחת לאדמה. הצינור הזה, אם פוגע בוטיל, הוא אומר, כל האזור, אומר, זה יותר מצצת אטום. הוא אומר, הכל עולה. הוא אומר ומסתבר שהעיראקי הזה, עם העמבה בתוך האוזניים שלו, ידע מה הוא עושה. הוא כיוון לשם. רבותיי, והם לא ידעו שהוא יודע. תקשיבו טוב, נחת טיל בדיוק על הצינור. פיצץ אותו. אומר נחמן שי, זה היה צריך להיות כמו צצת אטום, זה היה מחריב חצי מדינת ישראל. אומר, אבל יומיים לפני זה הייתה תקלה בגז שם וניתקו את הצינורות האלה. אתם שומעים מה שזה? אומר, אנשים יודעים רק מה הם ראו. עכשיו אני אספר לכם מה אתם לא יודעים. לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו. אנחנו רואים את החורבן, תשעה באב. אבל אנחנו צריכים לראות גם את הבניין. רבי עקיבא ידע להסתכל. חז"ל אומרים שרבי עקיבא היה הולך עם כמה חכמים מהתנאים אחרי החורבן, וראו את חורבן הבית, והיו בוכים. למה? ראו שועל יוצא מבית קודש הקודשים. היו בוכים. אומר להם רבי עקיבא, מפני מה אתם בוכים? הם היו בוכים ורבי עקיבא צוחק. השתבח שיוכל להעד איזה שועל. אז הוא שואל אותם, למה אתם בוכים? אתה שואל אותנו למה אנחנו בוכים? אני שואל אותך, מה אתה צוחק? לראות בית המקדש חרב, מקום שכתוב זר, הקרב יומת, יוצא שועל מתוכו, או היום שיוצאים הרבה שועלים משם. תגיד לי, איך אפשר לא לבכות? אמר להם, על כך אני צוחק. כי אם התקיימה הנבואה הזאת, שהבית חרב, ויש שועלים ילכו בו, תדעו לכם שעוד תדע להתקיים גם הנבואה, עוד יתשבו זקנים וזקנות בשערי ירושלים, והבית הולך להיבנות. רבותיי, מה שאנחנו רואים היום בירושלים זה ניסים. כאילו לראות את עם ישראל, ישבו זקנים וזקנות בשערי ירושלים, זה היה דמיון פורח. כאילו להגיד נביא דבר כזה, בסדר, נביא אומר, אבל להאמין בזה? היום בן פורת יוסף, ילדים וילדות משחקים, הנביא מספר את זה כאילו, וואו! חבר'ה, זה אצלנו. אנחנו נמצאים בתוך תהליך של שיקום, בתוך תהליך של רגליים קדימה לגאולה. אנחנו בוכים את העבר, אנחנו בוכים, אנחנו מתייסרים, אנחנו מנסים לעשות הכל כדי לתקן, אבל אנחנו עם פנים קדימה. זה לא בכייה כזאת של ייאוש חלילה, זה בכייה להתחנן לשם יתברך, זה בחינה של תשובה. אבל חס ושלום ייאוש, אנחנו עם העיניים ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. אנחנו רוצים לראות את הבית הולך ונבנה.
אז אנחנו לא חלילה איזה מיואשים. זה לא בחייה של ייאוש, חס ושלום. אז הרבי עקיבא לימד אותנו איך מסתכלים. אמרנו, חבר'ה, נכון, יש סימנים של חורבן, אבל בתוך החורבן תראה את הבנייה. תסתכל מה הולך כאן. תסתכל מה הולך כאן. תראה כמה מסעות העביר אותנו הקדוש ברוך הוא. מסעות לא פשוטים. מסעי צלב. רדיפות בכל פינה. עלילות דם נוראות. יהודים מכניסים דם של, נוצרים בתוך המצות. על הרסק. מי גם בדם של נוצרי, גם בצחוק. אין לי מה לאכול, רק את הדם שלך הם אכלו. איזה עלילות שפלות, איזה שטויות, מה לא המציאו עלינו? מה לא? היו ילדים נוצרים, שהיו נפגשים פעם ילד יהודי, ואמר שהם יהודים, הם נבלים. מה אתה נבל? מה? אתה יהודי? אבל לא כן. אבל ליהודים יש ציפורניים ארוכות, ושיניים גדולות. ככה סיפרו להם, שיהודים זה מפלצות, זה, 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 זה כמו הערפדים. מה אתה גדע, השתגעת על השכה שלך? מי מציא לך את השדיות האלה? יהודי, מה זה קשקושי? מה לא המציאו עלינו את הגדולים? מה לא המציאו? שרדנו את הכל. נכון, היה שואה. היו שואות, היו מתים, היו... רבותיי, עמים שלמים נכחדו. לא בסכנת אחדה, נכחדו מעל פני האדמה, עמים שאין להם לא התחלה ולא סוף. של מיליוני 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 בני אדם, סיחון, עוג. לא נשאר מהם כלום, יוון העתיקה, רומא, כלום, רבותיי, ממלכות חזקות ואדירות. לא נשאר מהם כלום, והעם הקטן הזה, העם הקטן הזה והנרדף הזה, זה הסתירת לחי הכי קשה לכל הגויים, תדעו לכם, לא יכולים להבין את זה, זה משגע אותם. דווקא העם הנרדף הזה הוא ששורד. דווקא העם הנרדף הזה הוא. הם רואים, הלו, יש כאן מלך מלכי המלכים, יש כאן בעל הבית, יש פה אלוקים שהולך איתם. יש פה אלוקים שהולך איתם. יש איזה כומר בארצות הברית, שיש להם איגוד כזה, שהם כל הזמן הוא מדבר בשבחם של עם ישראל. לא זוכר איך קוראים לארגון הזה. אומר, תדעו לכם, העם הגדול בעולם זה עם ישראל. הוא הולך כל הזמן איך לשבח את עם ישראל ואיך להילחם באלה שנלחמים בעם ישראל. אני לא בא עכשיו לדבר בטובתם של כמרים כאלו או אחרים, אבל הלו, הבן אדם פתח עיניים. הבן אדם מבין עניין. הבן אדם מבין עניין. תראו את העם הזה. זה העם שקיבל תורה, זה העם שהשם נתן לו את התורה, זה העם שכל העולם עומד עליו, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בשביל ישראל שנקראו ראשית נבראו שמיים וארץ, שנאמר, מה אומר הנביא ירמיה? קודש ישראל אדוני ראשית תבואתו, כל אוכליו יהיה שם ורעה תבוא עליהם נאום אדוני. קראנו את זה בהפטרה האחרונה, שבת האחרונה. מה קראנו שבת שבת? דברי ירמיה בן חלקיה, הוא שם כתוב, קודש ישראל השם. ראשית תבואתו. אנחנו הראשית של העולם. מטרת הבריאה זה אתה. אתה, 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 אני, אנחנו. כן, מטרת העולם. שאנחנו נבין את זה, ואז אנחנו נאהב את השם, ואנחנו נאהב את עצמנו. יש יהודים שכל הזמן צריכים לתת תירוץ משכנע למה הם חיים בכלל. ממש מתנצלים על עצם חיותם. תראה, יש כאלה גם כן חוזרים בתשובה. מה, חזרת בתשובה ומתנצל? לא, תראה. מה אתה מתנצל? כן! חזרתי בתשובה. מי מת? יצר הרע שלי. מי מת? מישהו צריך למות שנשים כיפה? למה רק שאבא שלך מת שם כיפה? אתה לא מתבייש? אמא שלך צריכה למות בשביל שתשים כיפה? יא אהבל. מה? אתה צריך לברך שמישהו ימות בשביל שתברך? ברוך אתה בורא פרי העץ. ועד היום לא היה בורא פרי העץ. מה זה היה? נברא לבד? אמא שלא מתה זה פתאום השם ברא את העץ. מעניין? איך שאמא שלא מתה נבראו עצים. אמא שלא מתה נבראה פרי האדמה. אמא שלא מתה נהיה בורא מיני מזונות. איפה היית עד היום? ואיפה תהיה עוד שבוע? אחרי השבעה. אנחנו לא נוהגים לברך. אתה מדרוב אתה. אח שלי אתה מדרוב. אח שלי אתה בושה לעצמך. אתה בושה לעצמך. ואתה בושה לעולם. אתה מתבייש בזה שאתה יהודי? אתה מתבייש באבא שלך? אתה מתבייש לעמוד להתפלל 18? שלא יראו אותי, ממי אתה מתחבא?
וואלה, ערבי בא משתחווה על הרצפה, יורד, עולה, עושה קורבן, עולה ויורד. לא רואה אף אחד בעיניים. וואלה, תזמין אותו הביתה שלך. מה ראיתי אותה? פתאום תראו אותו קם, שוטף את הידיים, את הרגליים. אה? אתה הולך? תבליל. אה? תבליל. הוא מדבר איתך בטון כזה שכאילו, מה? תבליל. תעיז להגיד לו, לא, תהיה גבר. וואלה, הוא שם לך קרטון בתוך הבית, עולה, יורד, כמו גמל. הוא לא עושה חשבון אף אחד. למה אתה מתבייש? אני אומר לכם, אני לפעמים נוסע ברכב. אחד המראות הכי יפים שאני רואה בדרך. יותר מכל נוף. אני רואה שלפעמים היה איזה פקק ועוד מעט שקיעה, ואתה רואה איזה יהודי עומד בצד הדרך עם הרכב. איזה קידוש השם. אתה רואה, אדם עומד ב-18. שרף כל העולם, מה אתה משוגע, אני מדבר. אתם חושבים שהוא צריך להתבייש? האמינו לי רבותיי, כל מי שמבלבל את השכל ואומר ששונאים אותנו ובזים לנו, זה חיצוני, זה בשביל להראות שאני אין. כי היום זה אין לצחוק על דתיים. בתוך הלב שלו שהוא מסתכל עליך מתפלל, אומר לא, איזה גבר זה. תשמע, כל הכבוד לו, כל הכבוד לו. הרב אורי זוהר עליו השלום, זכותי יגן עלינו ועל כל ישראל, הצדיק הכתוב שזה, הוא, תדעו לכם, היה, הרי, לא היה לו חבר בעולם יותר טוב מאריק איינשטיין. אריק איינשטיין אמר לאורי זוהר, לרב אורי זוהר עליו השלום, אמר לו ככה, תדע לך, אורי, אני מקנה בך, אני מקנה בך, דבר שלחזור בתשובה כמוך. אז מה הבעיה? תחזור. אמר לו, אין לי את הכוח הזה כמוך ללכת נגד כל העולם, אני מתבייש. אמר לו, מה אתה עושה רשבון? הנה אתה רואה היום שאתה מעריך אותי. אמר לו, כן, אבל לא יודע, אני לא מסוגל. אתם מבינים? הוא יודע בסתר ליבו את האמת, יושב בסתר העליון. בכל יהודי מסתתר הבורא, תרצה, לא תרצה, יש לך את זה מתפרץ אצלו בזמן כזה, בשעת סכנה בכלל, כולם פתאום נהיים חרדים, חרדים לגורלם. פתאום הוא מכיר את הבית כנסת, פתאום הוא שואל איפה הרב, איפה היית עד היום? הרב פה כבר 70 שנה. איפה היית 70 שנה? לא, לא הייתי צורך ברב, עכשיו, אתה יודע. חלמתי חלום שלא איזה. יום אחד ישבתי פה. פה הייתי, היה לי את הישיבה פה לפני איזה 20 שנה. מישהו נכנס. יש לכם כיפה? הביאו לו כיפה. הוא נכנס. ועוד הרב, אני יכול אותך שנייה? כן, מה קרה? וואלה, חלמתי חלום, חבל על הזמן. אני מסתכל עליו ואני אומר לו, בואי, למה אתה צוחק? אתה מסתלבט עליי? אמרתי, לא, אני פשוט לא מבין, מאיפה אתה? מה, באת מרחוק? בואי, לא, אני גר פה ממול. מה? אני פעם ראשונה רואה אותך. אני כן, אני לא דתי. אז אתה לא דתי, מה אתה עושה פה? צא החוצה. זה מקום של דתי, מותק. מה אתה עושה פה? אז הוא אומר לי, לא, חלמתי חלום. אמרתי, תקשר למשטרה. הלו, אדוני, יוצא תלונה, חלמתי חלום. אח שלי, בוא לפה, נאשפס אותך בכפייה. מה אתה? למה באת אליי? שאלתי אותו. כי אתה מבין שבחלום משטרה לא יכולה לעזור לך, וגם לא מגב, וגם לא סמרטוט ולא דלי. אתה צריך רע. אמרתי לו, תגיד לי, למה עד היום לא ראיתי אותך? אני פה שנים, למה אתה אומר שיעורים? אני לא בשביל זה. אמרתי, תקשיב טוב. הגמרא אומרת, והאלוהים עשה שיראו מלפניו. כך אומר שלמה המלך, והאלוהים עשה שיראו מלפניו. אומרת הגמרא, מסכת ברכות, זה חלום רע. חלום רע, זה השם עשה שיראו מלפניו. והוא קם בבוקר. אתם יודעים כמה אנשים צצים להם ביום? מספרים לי חלומות, ואני, רבונו של עולם, לא מתי שיסיים את ה... מספר לי סיפור, כאילו אני נמצא, הלו, אדוני, גברת, לא תחל לשמוע, והייתי פה. מה זה אומר? זה אומר שתפסיק לישון יותר מדי. מה זה אומר? זה אומר שהשם מדבר איתך. תחזור בתשובה, תחזרי בתשובה, גברת. והאלוקים עשה, ותדעו לכם, הגמרא אומרת לאדם רע, לא מראים חלום רע, רק לאדם טוב מראים חלום רע. למה? כי רוצים להחזיר אותו בתשובה. רע? לך! הגמרא אומרת, דוד המלך לא היה לו לילה אחד שחלם חלום טוב. כל החלומות שלו היו רעים. דוד המלך! לחזע. אז מה? מה נזכרת פתאום? שצריכים פתאום מכירים את הרע, מכירים את בית הכנסת, מכירים את השם, שיש צרות, כולם מכירים את ספר תהילים, מכירים את הכותל, מכירים את הכלב של רשב"י. למה? היה פה בזמנו שייקי עליו השלום,
שזוכר את שייקי, עליו השלום, ציון ודאי זוכר, היה לומד איתנו פה, וסתם אני אספר לכם משהו על שייקי, עליו השלום. איזה אדם זה היה. הוא היה, רבותיי, איש. איש שהיה כולו מלא אנדרנלין, הוא היה עובד, מי שראה אותו בנגריה, זה כמו סופה. לראות אותו עובד, זה היה... אי אפשר היה לעבוד איתו, אם אתה לא מהיר, הוא היה מעיף אותך ישר. והוא היה מסתובב בעולם. הוא קראו לו שייקה, היה קורא לעצמו בוב. בב, היי, בב, אוי, יו, בב. טוב, ואשתו גם שם לה איזה שם, ורבותיי, הוא הסתובב בעולם, תהיה לרעה, שמע, קנה, התרחק מהקדוש ברוך הוא כמתחווה קשת. הוא היה שופט במשחקי כדורגל, הוא היה פקד בצבא, אבל, אספר לכם, אנחנו היינו יושבים פה, לומדים בישיבה. אני יושב פה, ואני שומע מרחוק. אמרתי, ריבונו של העולם, מי יודע איזה ייצור הגיע לפה? לא ראיתם דבר כזה בחיים שלכם, רבותיי. בן אדם הגיע לפה, נכנס, הוא נושם פחד אמין. בא עם מקל. שייקה עם מקל? שייקה זה כמו סופה. משם עד אליי לקח לו 10 דקות להגיע. הוא אומר לי, הרב, באתי מהבית. הבית שלו פה, פה. פה, פה, פה הבית שלו. ממש מרחק של הליכה של 1.5 דקות. אמר לי, מהבית הגעתי לפה 40 דקות. טוב, שייקה, מה קרה? הוא התחיל לפקוד. אמר לי, הרב, זהו. גילו לו מחלה נדירה, שהרופאים אמרו שהוא לא יחיה. יש לו תקופה קצרה ביותר לחיות, אולי חודש, חודשיים, הוא לא יחיה. תן לו שייקה, תן לי יד. הוא נתן לי יד. אמרתי, אתה רואה שאנחנו עומדים בתורה? תקבל עצמך לבוא ללמוד כל יום תורה. תבוא, תלמד איתנו, תתחזק. אני מבטיח לך שאתה תלך רגיל, בלי מקל, ואתה, יהיה לך עוד שנים לחיות. הוא התחיל לצחק, הוא אומר לי, מה? שמעת? בוא. בתי הבן אדם אחרי שבועיים בא לפה בלי מקל, נושם רגיל. הוא היה איתנו פה כמדומני איזה 6 שנים חי. פילי פלאות. והוא היה כל כך מתלהב מהגמרא. אתם לא ראיתם דבר כזה. איפה הייתי כל... הוא היה בוכה. היינו לוקחים אותו לקברי צדיקים, למקומות, הוא היה בוכה. הוא אמר לי, איפה הייתי? איפה הייתי? עשו לדעת, לא השכחת את השליח שהלכנו לעשות בערב יום כיפור, לא רק תשליך של ראש שנה, בערב יום כיפור נוסעים את הציש של הבן איש חי, הוא כל הדרך בוכה, הרב איך זכיתי, איפה הייתי כל החיים, הוא בוכה. יום אחד הוא מספר לי, מה אני מספר לכם? הוא מספר לי שיום אחד שהוא היה בצבא מפקד, אז היה לו גשש בדואי. אז הוא אומר שהגשש הבדואי שואל אותו, תקשיבו טוב רבותיי, גוי, בדואי. אמר לו, תגיד לי, שייקה, אמר לו, מה? אתה שומר שבת? לערבי? לא, אני הגוי שבת. אמר לו, וואלה לא. אתה מניח זה פה? זה פה, פה. מצם? אמר לו, לא. אמר לו, אז מה אתה עושה? אמר לו, כלום. תשמעו מילים. אמר לו, אני ראיתי אותך מתפלל. אני ראיתי אותך מבקש מ... אסור להגיד את זה, אנשים אומרים את זה ככה, א' למד ה' מקלה, ראו אתכם מבקש ממנו וואלה אתה כדב אתה, אתה שקרן מרתם על יהודים, חס ושלום הקדוש ברוך הוא אצלכם זה כמו באר מתי שאתם צריכים שותים מים, מתי שצריכים חס ושלום זורקים אבן בתוך הבור הוא אמר לי הרב אתה לא מבין מה הוא עשה לי, הוא קרא אותי ערבי, בדואי אומר לך, כמה אתה אפס. הוא לא מעריך אותך כי אתה לא מניח תפילין ולא שומר שבת. הוא מזלזל בך. אלה מסעי בני ישראל. ויכתוב משה את מסעיהם למסעיהם, מוצאיהם למסעיהם. ויסעו על פי השם. אדם צריך לראות שהחיים שלו הם מסע אחד גדול והוא נוסע על פי השם. איך אתה נוסע, אח שלי? אתה נוסע לפי מה שהשם ציווה אותך? המסע של החיים שלך הולך לפי דרך תורה או לא? זו שאלה שאתה תשאל ותצטרך לתת עליה תשובה, לתת עליה דין. זה לא אני שואל, אני יכול לשאול עד מחר, אבל זו שאלה שכל אחד יעמוד לדין והשם ישאל אותו. תגיד לי בן אדם, האם
קיימת תורה ומצוות? האם הלכת בדרכים שאני התוויתי לך? אני המלך ואתה העבד, אני האבא ואתה הבן. האם אתה מרדת במלכות שמיים או שהלכת לפי הסדר? חבר'ה, לא לשכוח, עוד טיפה, ממש טיפה, ממש קצת, עוד חודש וקצת אנחנו כבר בן אדם עליך. אוחדנו לפניך. יש כאלה שרים ויש כאלה בוכים. הלו, זה עוד רגע. יש משפט קטן בעולם הזה בראש השנה, ויש את המשפט הגדול והנורא שכותב רבנו ניסים בווידוי שלו. הלו היום הוא יום צרה והנקה. הלו, יום שהולכים לשאול אותך את כל השאלות הכי הכי קשות והכי הכי דיסקרטיות והכי אישיות שלך בחדרי חדרים, הכל יראו לך. אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו מגידים לו בשעת הדין. איך אומר התנא באבות? ואם יבוא אדם וישאל, מי מעיד עליי בשעת הדין? וואלה, הייתי בחדר לבד. הקדוש ברוך הוא מקיים את התורה, ככה כתוב בחז"ל. צריך על פי שניים עדים יקום דבר. יבוא הקדוש ברוך הוא יגיד לי, עשית ככה, נגיד לו, יש לך עדים? וואלה, לא היה שם אף אחד. טוב, אתה צודק. בעיה, אה? אומר התנא, לא, אח שלי. אתה קצת התבלבלת. אומר התנא באבות, ויאמר אדם, מי מעיד עליי? קורות ביתו ואבני ביתו של אדם מעידים עליו בשעת הדין. שנאמר, אבן מקיר תזעק וחפיס מעץ יעננה. שמעתם? האבן, פתאום אתה תורה במשפט שלך, אבנים. מה זה האבנים האלה? זה עדים. העדים. פתאום האבן אומרת, מה אתה מצטדק? ראיתי אותך. מה, לא ראיתי מה עשית בחדר שם בתאריך זה וזה? אני מעידה, וחתיכת העץ שהייתה על הדלת של המשקוף, גם אני. עץ ואבן, שתי עדים, אח שלי אתה בבעיה. מי ישאל אותי אם אבן יכולה לדבר? זה דומם? כן, ידידי, בכל דומם יש חיות אלוקית. בחי, צומח, דומם, בכולם יש חיות אלוקית. כי אם חיות אלוקית, הכל מתבטל מהמציאות שלו. אז מה אתה חושב? שבאמת העולם הוא הפקר? שבאמת לא יהיה חס ושלום לית דין ולית דיין? יש דין, יש דיין. השם אמת, תורתו אמת, משה אמת, תורתו אמת, הכל אמת. השאלה אם אני לא משקר את עצמי ומנסה אולי חלילה להערים על מי שאמר בעולם שזה משהו שהוא בלתי אפשרי. וואלה, אתה עם פקח לא מסתדר. פקח של עירייה, אתה לא מסתדר. אם זה שוטר תעבורה, אתה לא מסתדר. אתה רוצה להסתדר עם מי? אתה רוצה להסתדר? יש לי שיטה בשבילך. אתה רוצה לברוח מהשם? איך אפשר לברוח מהשם? אפשר או אי אפשר? יונה ניסה לברוח מהקדוש ברוך הוא. וירד דרשישה, ויקח עונייה, ירד יפו, רצה לרדת דרשישה. ברח מהשם! אפשר לברוח, אנא אלך מרוחך ואנא מפניך, אברח אם עסק שמיים שמעת והציע שאול הנקה, עסק אלפי שחר אשכנה באחרית ים, גם שם ידיך תנחיני ותוך איזה נמיניך. אין לה נברוח. יונה ברח. טוב, העונייה הקדוש ברוך הוא עשה אותה מטלטלת, נזרק למים, בלע אותו דג, אחרי זה דגה, יצר את צעדיו, הוא צעק מבטן שאול שיבעתי, הוא צועק לשם, ואז הוא חוזר הביתה, הדג מקיע אותו והוא מגיע לנינווה והוא עושה את השליחות. אי אפשר לברוח מהשם. אז איך כן בכל זאת אפשר לברוח מהשם? יש איזו שיטה? יש שיטה אחת. אתם יודעים מה השיטה הזאת אומרת? ממך אברח אליך. אתה רוצה לברוח מהשם? תברח לתוך הידיים שלו. אתם יודעים מה זה הבריחה הגדולה ביותר? תברח לתוך ידיו של הבורא, תברח אליו, תגיד לו, אבא, אני בא אליך, אני חוזר בתשובה. אני בא אליך, אני משנה דרך, אני משנה פאזה, חישוב מסלול מחדש. מה היה מת, אליפת מת, לא מעניין אותי. אני עושה תשובה על כל מה שעשיתי, חרטה מוחלטת על מה שעשיתי, מתוודה על מה שעשיתי וקבלה לעתיד, יותר זה לא קורה. אח שלי, אתה כמו בריאה חדשה. אדם שחוזר בתשובה בגר שמתגייר כקטן שנולד דמה. אתה כאילו תינוק שנולד. אתם מבינים איזה חסד השם? עשית עבירות, עשית צרות, שברת, קלקלת עולמות שלמים. אתה עושה תשובה, משתבח שמו לעד, הכל נמחק. כמה אדם צריך לתפוס את זה בידיים? כמה אנחנו צריכים עכשיו להתכונן, לא לחכות שיגיע אלול ואז לחזור בתשובה. עכשיו, אח שלי, עכשיו. עכשיו, הקיץ הקשה הזה.
כל הניסיונות שלו והבלבולים, מה הולך ברחובות, יאי, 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 יאי. איזה מראות נגעים, איזה בנגן, איזה ניסיונות, כן ללכת לפה, לא ללכת לפה, כן להיכנס לשם, לא להיכנס לשם. אישה הושיטה ליד, כן לתת ליד, לא לתת ליד, לעמוד בניסיון הזה. הלו, עיין ערך יובל דיין, תחזור בתשובה. תחשבו על זה, רבותיי, אישה מושיט ליד בן אדם שהוא, אין, זה משהו מטורף, נשיא. לא, אדוני, אין יד. אין יד. אמרתי לציר, רבי ציון, שבוע שעבר, יובל דיין, ראשי תיבות, יד? אין יד. תהפוך את האותיות, יד די, אח שלי, הכל טוב, מזל טוב, תהיה בריא. אדוני, תהיה נשיא, תהיה מה שאתה רוצה, אבל יש מישהו גדול. איך הגמרא מספרת מסכת ברכות? הגמרא מספרת מעשה בחסיד אחד, כתוב שאם אדם מתפלל 18, אפילו נחש כרוך על עקבו, לא יפסיק. והגמרא אומרת שם, בהמשך, זה משנה, הגמרא אומרת, תלוי אם זה נחש ארסי או לא ארסי, אם נחש לא ארסי, לא יפסיק, ומי זה חושב לא יפסיק, זה לא יפסיק, לא לא להפסיק, אסור ללכת, ללכת מותר. מותר לו ללכת לברוח משם. להפסיק זה לא לדבר באמצע התפילה. זה נקרא לא יפסיק. הגמרא מספרת מעשה בחסיד אחד, שהיה מתפלל 18 בצד הדרך. מתפלל. כמו שדיברנו כרגע, יהודי עומד מתפלל, איזה קידוש השם. מתפלל, העולם שלו, השתבח שמך, כולו חי, חי. פתאום עובר שם איזה שר, גוי, שלום עליך. איך לעזאזל? מתפלל עכשיו, מי רואה אותך? מתפלל, מדבר עם השם. ההוא מתעצמן. שלום! שלום, שלום, אל תבוא לי בחלום. עכשיו אני אתפלל, לא רואה אותו. הוא ממתין לו 5 דקות, וזה לא מקצר בגללו. הוא עם כל הנגחות, כל הגשמה, כולו חי. והוא באמצע אפילו, אולי היה ברסלב אפילו, לא יודע מה עשה שם. תפלל! הוא מחכה, מחכה, מחכה. איך שהוא מסיים, אומר לו, רקע! רק שכמוך! תגיד לי, אם הייתי מסיר את ראשך מעליך, מי היה בא אליי? אני שר, אומר לך שלום, אתה לא, אני יכול להרוג אותך. אמר לו, תן לי שאשיב לך תשובה, תן לי רשות, דבר. בוא תגיד לי כבוד השר, אומנם אתה שר, אבל יש היררכיה, יש שר פחות ממך, יש פחות, ויש מעליך גם. יש את המלך, שאל אותך שאלה. אם אתה היית מדבר עם המלך, ובאמת שאתה מדבר עם המלך, הייתי אומר לך, אהלן! היית מחזיר לי, אהלן! אמר לו, השתגעת? מה, אתה נורמלי? אמר לו, ואם היית עונה לי? אמר, היו מסירים את ראשו! אמר לו, או, אבל אתה שר? שר, שר, אבל... מלך! אמר לו, תראה, אתה היית מדבר, אתה שר, ואתה היית מדבר עם מלך, ואם היית אומר לי שלום, היו הורגים אותך. אני דיברתי עם מלך מלכי המלכים. זה המלך של המלך שלך, והמלך של אבא שלו, והוא ברא את כל העולם. ואני דיברתי איתו, מה אתה ציפית? שאני באמת הצפילה שמולה, אגיד לך, אהלן, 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 כפחלק! אין! אמר לו, אתה צודק. ונפטר אותו חסיד לביתו לשלום. הלך השר ושחרר אותו. בי. הוא הבין עניין. הלו, אני מדבר עם המלך. מלך מלכי המלכים, מי אתה שאני אפסיק באמצע ואדבר איתך? חברים יקרים, אני שואל שאלה, כמה אנחנו חייבים לשם? מה אשיב לשם? אתה באמצע תפילת 18, יש כאלה? הטלפון מצלצל ומוציא אותו. יש כאנשים מתפללים בתפילה 18 בהמה ברטט וזויה. תגיד לי, אתה מפגר? תכבד את הטלפון שלך לפני תפילה, מה עובר עליך? תגיד לי, מה הקשקוש הזה? עד שהצלחת פעם בחיים שלך לכוון, פתאום... למה? שים את הטבח הזה בצד. למה זה צריך להיות לידך בכלל? למה זה צריך לרטוט? למה צריך להפריע לאחרים? יש כאלה באמצע התפילה, אתה פתאום שומע שיר? שרית חדד, באמצע 18 בטלפון. תגיד לי, אתה לא מפגר? שלח לי, אתה לא מטומטם? סלחו לי על הביטוי, זה לא זה בן אדם נורמלי? איך אתה בכלל שם שירים כאלה בטלפון שלך? זו שאלה ראשונה עליך. שאלה שנייה, איך בבית כנסת מתפללים, אני תראו לך צמחם, אני עכשיו עד שמצליח לכוון, פתאום אני שומע את התרנגולת הזאת. לקחת לי את כל הראש, הפרעת לי. יש לך מספיק לשלם בעולם הבא על זה שלקחת לבן אדם את המוח באמצע התפילה? אני שואל, מישהו פעם לקח אחריות על עצמו? אנשים זה, סליחה מה? הלך לי התפילה, סליחה מה? מי יחזיר לי את התפילה הזאת? אני שואל אותך שאלה, מי יחזיר לי את אותה תפילה? אתה? לא אתה ולא עוד 100 כמוך. זה איפה האחריות שלך?
למה אתה צריך להפריע לעצמך בכלל? יש כאלה באמצע התפילה? הוא קורא את ההודעה גם. לא, שלחו לי הודעה, זה דחוף. הוא יכול גם לשלוח לך הודעה, אתה יודע? בוא למעלה. אתה רוצה שהוא ישלח ההודעה? תגיד מה, אתה מסתור לאל ההודעות, הוא יכול לשלח לך הודעות, אין בעיה. אני לא מצליח להבין. כאילו, בואי נע, אתה עומד לפני מלך, אתה מש... רבותיי, אני אומר לכם, אנחנו איבדנו את זה. למה אני מאיר את זה? איבדנו את זה, אני אומר לכם, אנחנו איבדנו את זה. פעם אני זוכר שיצאו הפלאפונים, אם שמעתי בהתחלה שיצאו הטלפונים צלצלו בבקשה, אני מזדעזע. אני אומר לכם, מסופר על חפץ חיים. פעם ראשונה שהוא ראה חילול שבת, הוא התעלף. הוא לא ימין, הוא ראה יהודי חילול שבת, הוא התעלף. פעם שנייה שהוא ראה חילול שבת, הוא לא התעלף. וכשהוא ראה שהוא לא התעלף, הוא התעלף. אמרו לו, הרב, למה התעלפת פעם שנייה? מה קרה? אמר להם, שראיתי שלא התעלפתי פעם שנייה, הבנתי שהתרגלתי. התעלפתי, איך לא התעלפתי? שמעתם מה אני אמרתי לכם? אנחנו צריכים היום להתעלף, איך לא מתעלפים? בואנה, תפילת 18, שומחים את המלך והוא, זה מנגן, וזה בז, וזה בז. תראי לי, מה הולך כאן? באנו להתפלל. אתם ראיתם, רבותיי, אני לא רוצה לקטרג, חלילה, אבל אני בא לשבח אותם. אבל לא תראו דברים כאלה אצל הערבים. לא תראו בחיים שלכם. אתם יודעים למה? שמה זה בומבה. אין תזוזות, שם אין רחמים, הם מחזרים מאוד, אין אצלם משחקים. אני צריך ככה להיראות? בושה, עם ישראל ככה ייראה. רבותיי, זה לא יכול להיות. באת לבית כנסת, באת להתפלל, לא באת לדבר. באת לבית כנסת, לא, עכשיו טלפון, אין טלפון, אין כלום. עכשיו אני אתה, אני והוא, שיאנה. אתה עם הבורא, אתה רוצה... תשים לב, מה זה תפילת 18? אתה בא לבקש לצורך עצמך ואתה מתעסק עם דברים אחרים? מה זה כל תפילת 18? סלח לנו, שיבנו, סלח לנו, רפאנו, גמר לגאולנו. תראה מה אתה מבקש, ברך עלינו, רוצה כסף, תקע בשופר, הכל זה בקשות לעצמך. אתה בא לבקש ממני משהו ואתה מתעסק עם משהו אחר? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אתם יודעים, המשנה ברורה מסתפק, מה הדין שדפה אדם שזז לו המשקפיים, מותר להחזיר אותם באמצע השנה 18, מותר לעשות את הפעולה הזאת. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? באמצע 18 אתה מתעסק? מה אתה עושה? אתה מדבר עם המלך, אדוני, לא עושים כלום. אתה עושה מול המלך, אתה לא זז. תפילת לחש. וחתכנה מדברת על ליבה, רק שפתיה נאות וקולה לא ישמע. כל תפילת 18 למדנו מחנה. באיזה יראת שמיים התפללה? באיזה אהבת השם? באיזה השתפכות נפש? סתם הזדחתה לבן? היא לימדה אותנו איך מתפללים. ואחרי זה הוא אומר, למה לא קיבלו את התפילה שלי? ככה התפילה שלנו תראה חלילה. אחים יקרים, אני אוהב אתכם. אני אומר לכם, אנחנו יכולים למנוע מעצמנו צרות צרורות, איסורים, בעיות. קצת יותר שימת לב. קצת, טיפה. אל תדבר בקריאת התורה שלי. אל תדבר בחזרת השעץ. למה אתה עושה את זה? אתה עושה צרות. אתה מזיק לכל כלל ישראל. אדם שמדבר בתפילה, יש בספירי ראשונים שכותבים שהוא קלקל את התפילה של כל הציבור. אתם מבינים מה זה? אחר כך מישהו מאיר לי, אומר למה אתה מאיר לי? למה אני מאיר לך? הרסת את התפילה שלי, שלו, שלו, של כולה. למה אני מאיר לך? הרסת לי את התפילה. אתה שואל אותי למה? מה זאת אומרת? למה אתה בא לפה לדבר? איך יכול להיות שיהודים מדבר באמצע קריאת התורה? אני לא מבין את זה. באמצע קריאת התורה אסור לצאת החוצה. אפילו אדם יכנס לבית הכנסת. לקרוא למישהו, משהו, בא לקחת את התפילין שלו, ויש עוד מניין. יש קריאת התורה, אסור לך לצאת, ועוזבי השם יכלו. אתם יודעים מה זה כלל הזאת? בר מינן? באמצע קריאת התורה נכנסת, אתה לא יוצא. אתה נשאר. בין גברה לגברה, בין עולה לעולה, אתה לא שייך לפה כבר, שמעת, תצא החוצה. באמצע קריאה, אוי ואבוי. וזה דברים, רבותיי, לצערנו, שלא שמים עליהם לב. חלילה, אינני מקצרק. אני אומר, זה בוודאי חוסר סימטה וחוסר ידע גם. צריך לשמוע שיעורי תורה ולהבין, אח שלי, באיזה אחריות אתה חי. אתה עומד מול מלך מלכי המלכים, לא פחות ולא יותר. זה שברא את העולם כולו, זה שאברהם, יצחק ויעקב עבדו לפניו, זה שמשה רבנו עלה להר סיני ונדבר עמו, זה שהיה, הלו, אתה מדבר עם מלך מלכי המלכים, אתה קח את האחריות שלך. אתה לא יכול לבוא ככה ולעשות מה שבא לך, זה לא יכול להיות. איי, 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 רבותיי, כמה הקדוש ברוך הוא כעס על הדברים הללו, בגלל זה חרב לנו הבית. למה נחרב הבית? איי, על עוזבה מתורתי, שלא ברכו בתורה תחילה. לא הייתה תורה חשובה בעיניהם שיברכו עליה. איזה כאב, איזה דבר נורא זה. כמה אנחנו צריכים להתעורר? אני רוצה שהמסע שלי בעולם הזה יהיה על פי השם. לא רק בחוץ, גם בפנים. ההלכה שלי תהיה שגם שאני מתפלל זה יהיה לפי ההלכה. לא העיקר אני מתפלל. אתה מתפלל? תפלל לפי ההלכה. מה ההלכה אומרת איך מתפללים?
איך נכנסים לבית הכנסת? ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה לך על קודשך בעירתך. אמר דוד המלך, אני ברוב חסדך, איזה חסד שאתה מרשה לי להיכנס לבית הכנסת. תודה השם. אשתחווה לך בעירתך, אני נכנס בעירה. מה זה, עדיין נכנס לבית הכנסת, ככה צועק, משתולל. בית אלוהים נהלך ברגש. זה דברים, רבותיי, שאנחנו חייבים ככה להתאפס עליהם. ללמד את הילדים הקטנים שככה נכנסים לבית הכנסת. להתפלל, לא לדבר בבית כנסת. אמרתי לכם, פעם ראיתי מושלת בבית כנסת, כל כך אהבתי אותו, כל כך היה אמיתי. אח שלי, אם באת לבית כנסת כדי לדבר, לאן תלך כדי להתפלל? כמה זה אמיתי? מה, באת לפה לדבר? לא מספיק כל הדיבורים, אנשים יש כאלה, משגע מהם. לא יודע, זה גלגול של נשים, גלגול של צפרדעים, של תרנגולים, לא יודע של מה. לפעמים מכפן נכנסתי לכלוב, איך זה נקרא של תרנגולים? זה לול, לול גדול, הייתי בצפון. וואו, ידעתי שאמרו לי שהם מדברים. יא! אתה לא יכול, המוח שלך, עשיתם שקט! רבותיי, זה החזיק שנייה, נהיה שקט, אחרי שנייה. אמרתי, עכשיו אני מבין, זה גלגולים של תרנגולים. וואלה, בית כנסת, הוא מדבר, בחוץ מדבר. מה יש לך, אתה אישה? מה אתה מקשקש כל כך? מה יש לדבר כל כך הרבה? אני משתגע. הוא חייב עכשיו, באמצע קריאת התורה, לדבר איתו. אתה משוגע, קוראים התורה. ופתחו ועמדו כל העם. אומרת הגמרא על הפסוק, ופתחו עמדו כל העם, מכאן שכיוון שנפתח ספר תורה, אסור מלספר. אסור מילה. אז מה נהיה? איך יכול להיות, רבותיי, שאנחנו ככה נחיה, יאללה, איך שבא? אין דבר כזה. החיים שלי זה המסע שלי, היא על פי השם. אתה תבוא לשמן, תגיד ריבונו של העולם, אתה רואה מבית מסעות? ודיברת בם. כולם על פי השם. על פי השם. על פי השם. על פי השם. פי השם, פי ההלכה, שולחן ארוך, טה-טה-טה, טה-טה, פשש. תדע לך מה שנפסק בשולחן ארוך? זהו זה. זהו זה. יש רבי מרדכי מברזן, היה גאון עצום, עליו השלום. היה גאון עצום. זה סיפור, סיפור אותו מרן הרב עובדיה, עליו השלום. היה גאון עצום. הוא, יש לו ספר, ספר נקרא לבושי מרדכי. תחלת מרדכי, לבושי מרדכי. הוא מספר ככה, תקשיבו טוב. הוא אומר, הלכתי לישון בלילה. תראו איזה פחד. הלכתי לישון בלילה, והנה אני חולם שלוקחים אותי ומעלים אותי לבית דין של מעלה. תראו איזה פחד. מעלים אותי לבית דין של מעלה ומושיבים אותי. ואומרים לי, בבקשה, הרב יושב. ישבתי. היו איתי עוד דיינים. ואמרו לי, תגיד, האיש הזה עשה פעולה כזו וכזו. האם הוא חייב כרת או לא? והביאו אותו בשמיים לדון, בן אדם. הוא אומר, סגרתי את עיניי ואמרתי להם, מרן בשולחן ארוך בהלכות זה וזה מביא טה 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 שהדין כך וכך, וממילא האיש הזה מרן פוסק שהוא פטור. אומר, מיד יצקו בקור, כל הבית דין שבא לצעקו זכאי, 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 ושחררו אותו. אומר, שבאתי ללכת, הגיע אצלי הסמך מם, תחיל צעוק עליי, מי אתה? מה אתה מתערב בכלל? אני אקרא אותך! אתה יודע איזה פחד? מה אתה רוצה ממני? קראו לי, עצמתי! לא, אתה לא צריך להתערב! אתה שולח לי שמה! מה אתה עושה פה? מיד הוא אומר, בא מלאכי רחמים, העיפו אותו מעליי, וחזרתי. שמעתם? הוא אומר, בבוקר, אני מתעורר, איך עניתי כזו תשובה? אני לא זוכר כזה בית יוסף. אבל אני זוכר את הסימן שאמרתי. אותו הוא פותח. הוא לא זוכר דבר כזה. הוא פותח, והוא פותח את הבית יוסף, כל מה שהוא אמר בשמיים, מילה במילה. כך פסק הבית יוסף. אומר הרב עובדיה, תגיד לי, תראה בשמיים, שומעים, פסק של מרן השולחן ארוך? זכאי. אין, מרן. פסק? נגמר. זה הלכה בשמיים. זה או יש לו קראת, קוראים אותו עכשיו, או מסכן, הלוואי שהרב הזה יהיה איתי, נמלא. זכאי. פר על הרב הזה, שתבש. אתם מבינים מה הולך כאן? הלו! תלמידי חכמים הם השופטים. שתדע לך. מרן פסק בשולחן ערוך, הלכה זה הלכה. לא תזיז את זה בעולם. זה הגיע לשמיים, זה הלכה. לא יעזור כלום. תעשה סלטות באוויר. אל תעבור על מה שכתוב בשולחן ערוך אח שלי. אל תעבור, לא נעבור. בואו נהיה אנשים חכמים שמבינים את הסכנה שלפניהם ואת הרווח שיש להם. בואו נרוויח. בואו ניקח את התורת צורה הכי טובה בעולם, בואו נרוויח עולם הבא, בואו נהיה בעולם מתוקן, כבר דתי, אז דתי עד הסוף, יראה שמיים, יראה שמיים, לא בשביל משחקים.
אך, אם ננהג כך, איי, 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 אם ננהג כך, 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 נתפלל מהלב, מהלב, נתפלל מהלב. אתם יודעים, אני מדבר על תפילה, אני בזה אסיים. היום קראתי איזה סיפור, רואי שמה, איזה מברך כולל נסע עם הרכב שלו בבוקר לכולל, והוא רואה על הכביש, קרטון, והוא רואה ילדים ככה ששמו את זה, אתם יודעים, קונדסים, מעשה קונדס, שמים קרטון ובורחים. אז סימנתי להם ילדים, תקחו את הקרטון הזה, ברחו. אמרתי, אני ארד, נוריד את הקרטון, לא ארד, כן, ארד, בסוף נסעתי, והקרטון נשאר לי מתחת האוטו, וכל הדרך, אתם מכירים את זה שאתה נוסע, וכל הדרך הקרטון לוקח אותך, ושגיע לך את המוח. אומר, כבר לא יכלתי, עצרתי, נכנסתי מתחת לאוטו, נוציא את הקרטון, בא האוטו, עלה לו עם הגלגלים על הרגליים. שתי הרגליים! פוף, איזה צרחה! הגיעו מדה, פינו אותו בית חולים, זה, ברוכפי בודק אותו, אומר לו, אדוני, ריסקת את שתי הקרסולים. אתם יודעים מה זה? שלא נדע. הוא בוכה, ריבונו של עולם, מה יהיה? מה עם הכולל? שמו לו גבס ברגליים, הרופא אומר לו, תשמע, זה החלמה ארוכה מאוד, ארוכה מאוד, קרסול זה לא פשוט, זה ארוכה מאוד. ואתה צריך לאכול כל מיני מאכלים מיוחדים שיבנו לך את העצם וכו'. מסכן, הוא הולך הביתה, הלוך ילך ובכו. יושב בבית, מסכן, הולך לכולל, מנסה ללמוד מה שהוא יכול. איי, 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 פתאום רבותיי דופקים בדלת. פותח את הדלת, רואה נכנסים עם מתנה וזר פרחים. מישהו מהבית כנסת שמתפלל איתו. שלום עליכם, אומר לו, מה שלומך, איך אתה מרגיש? אומר לו, תראה, אני שמעתי את הסיפור, מה שקרה לך. סיפרתי את זה בשבת בבית לילדים, מה שקרה לך. והבן שלי התחיל לפקוד ואמר שהוא זה ששם את הקרטון. הנה, הילד פה. הילד עם ראש מושפן, מבקש סליחה. הוא מסתכל עליו ואומר לו, ילד, תהיה לך, אל תשחק עם דברים כאלה, זה סכנה שעשית, תראה מה קרה, תניחה לקרוא להיות הרבה יותר גרוע. ואני מוכר לך שתלמד מזה רק לקח, אבל יש לי תנאי אחד במחילה שלי. מה התנאי? אני מבקש ממך, אתה תינוקות של בית רבן, נבל פה שלא חטא, תתפדל עליי שאני אחלים מהר. הוא תכנן מהר, 3 חודשים, 4 חודשים. כי הרופא אמר, זה גם שנה יכול לקחת. רבותה, אחרי שבועיים הבן אדם הולך על הרגליים רגיל. והוא מבין שהילד הזה כנראה לקח את זה ברצינות. הוא קורא לילד, תגיד, תגיד לי, מה עשית? איך התפללת? אני אגיד לך את האמת. פתחתי פה איזה ספר, לא זוכר את השם שלו, וראיתי שאם אדם רוצה תפילה שתתקבל, יעשה תשובה, והתפלל כל תחילת שעה על השם. ויודע לו על החסדים, יתפלל. ואני הרגשתי שזה בגללי מה שקרה לך, אז ככה עשיתי, אפילו הייתי באמצע האוכל או באמצע המשחק, תחילת שעה הייתי יוצר ומתפלל. וכל הזמן הייתי בוכה ומבקש מהשם שבגלל זה קרה בגלל שתהיה בריא מהר. שבועיים. רופאים לא האמינו, אמרו לדבר כזה. אמרו, תשמע, אין דבר כזה, גם אם יכניסו לך בתוך הגוף מלט, תבלע מלט, לא יקרה לך. אין. אבל תפילה! זה תפילה של תינוקות של בית רבן ופה של בוחת. והוא עומד חביבי כל שעה, הוא באמצע האוכל רוצה. הוא מתפלל. תפילה. שנדע רבותיי, תפילה זה מדברים מעומדים ברומו של עולם כרום זולות לבני אדם, דברים העומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם. לא נזלזל, נזכור שחלק מהמסע שלנו בעולם זה תפילה, וחלק ניכר מהחיים שלנו זה תפילה. חלק ניכר ביותר זה תפילה, חלק ניכר ביותר זה לימוד תורה, חלק ניכר ביותר זה שהייה בבית הכנסת. הלו, בוא נעשה את זה כמו שצריך. אנחנו נקבל עצמנו להיות יותר טובים וברור עולם בעזרת השם, יאיר השם פניו איתנו סלע. הוא יחזיר לנו בכפלי כפליים. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.